וואו. בואו תראו איזה קטע. נקרא סבא רוסי. יש לו נקד אחד, אבל מה אכפת לו, נכון? שלום, איזה כיף. איזה כיף. יו. קיצר, זה קמין עדים, נכון? זה על מים, מחליף צבעים, וזה נותן לנו אפשרות להעמיד את זה בתוך היחידה של בעצם מזגן, יושב לנו כאן בפנים. אנחנו עשינו אבן. איזה כיף זה, תראו איזה מדליק. איזה יופי. כיף לך? זה חמוד. כאן יש לנו חיפוי, שבתוך החיפוי הזה יש חריצים, מתוך זה האוויר יוצא, ובצדדים האוויר נכנס פנימה כאן, ואז אנחנו מקבלים את כל החלק הזה כיחידה אחת.